ברשות ראש בית המדרש הגאון הרב שלמה גליקסברג שליטה, ברשות הקצינים הנכבדים של הרבנות הצבאית, ברשות מרת רוסיטה פלדמן, נתן, רחל, ראובן וכל משפחת פלדמן היקרה מפז. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אשרינו מה טוב חלקנו ומנעים גורלנו שמשפחת פלדמן היקרה והייחודית בעולם היהודי בחרה במוסדות אריאל מיסודו של מכון הארי פישל כדי להנציח את שם המשפחה בהקדשת בית המדרש ותוכנית אנשי חיל על שמם. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. זכיתם בתקופה הסוערת הזאת להיות שותפים פעילים בהעצמת הרוח של גיבורי צה"ל ולוחמיו ושל בחירי לומדי התורה בארץ ישראל. מוריי ורבותיי, עם ישראל חי. התוכנית הזאת היא תוכנית של הנהגה, היא תוכנית של מנהיגות, היא תוכנית של שליחות, היא תוכנית של הובלה. אנחנו באמת מברכים ומודים לקדוש ברוך הוא על הזכות שזה המחזור הראשון שהוא משמעותי, ובעזרת השם מתפללים לבאות, מתפללים שכל הדברים פה בעזרת השם יהיו להלכה ולא למעשה בחירום, אבל בהחלט למעשה בשטח בעזרת השם. הרבנים הצבאיים במיוחד עכשיו אפשר לראות בימי המלחמה כמה שהם משמעותיים. באמת ברכה והצלחה ויהי השם עמכם. הרגשתי זכות לבוא ממגדל העמק מהצפון, להיות כאן ביחד עם משפחת פלדמן, להביע את ההוקרה של כלל ישראל ובאופן מיוחד התוכנית הזאת שמשלבת את אנשי חיל, לחזק אותם שיהיו רבנים בצבא שיודעי הלכה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם לגאולה השלמה, כפי שהזכירו צריכים רחמי שמיים בארץ ישראל. אני בא מהצפון, מה שקורה שם אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. שם יעזור שתמיד נתראה מתוך שמחה ונזכה לגאולה השלמה, אמן ואמן. יש יהודים שונים שהחיבור אל התורה שלהם הוא חיבור שונה זה מזה, אבל לכולם יש חיבור אל התורה. אם כן המניין הזה הוא כל אחד מאיתנו מקבל תפקיד, מקבל שליחות לפעול בקרב בכלל ישראל. ואני חושב, מוריי ורבותיי, גם שמחה גדולה בשמיים. מרן הרב קוק, אור ישראל וקדושו, שהקים את המוסד המפואר הזה לפני 90 שנה, והיה נשיאו הראשון. הרב הרצוג, רבה הראשי של ארץ ישראל, שהיה נשיאו השני. ומורנו הרב שער יישוב, שהעתיק את מקומו כאן והרחיב את פעילותו כאן בבית בגן. כל הגדולים שפיארו את בית המדרש הזה ודאי שמחים איתנו בשמיים. יחד עם נציגים של משפחת פלדמן, כולם שמחים איתנו. אני רוצה לברך אתכם בשם כולנו. תתברכו בכל הברכות הכתובות בתורה. תזכו לאריכות ימים ובריאות טובה, נחת יהודי מכל יוצא חלציכם. כי ויהיו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד. תזכו להגדיל תורה ולהחזיק תורה, להגדיל תורה ולהאדירה. עלו והצליחו וברכת השם עליכם. בשורות טובות, ישועות ונחמות. והוכנה פה תעודה. אני אבקש מהגאון הרב מיכאל עמוס, מידידנו רמת הרבנות, אלוף משנה שוהם אורקבי, להתלוות גם אליי ולהעניק לגברת רוסיטה פלדמן
את התעודה הזאת. זה היום עשה אדוני, נגילה ונזמחה בה. אני רוצה להודות להשם על זה שהפגיש מצד אחד את הצורך ומצד שני הרצון לתרום של שתי הגופים, משפחת פלדמן ומוסדות אריאל. לרב טבצ'ניק שהציג לנו את הפרויקט החשוב הזה, ולאמא שלי וכל המשפחה שהתחברו לרעיון והסכימו לתמוך בפרויקט כל כך חשוב. אני רוצה להציג בפניכם את שי פלדמן, נציג המשפחה, נין של שמשון פלדמן, נכד של ישראל, בן של ראובן, נין של רחל ושלי. הוא ימסור את המסר המשפחה מולכם. תודה. הקשר בין מכון אריאל למשפחתי נוצר לפני שנים רבות על ידי הרב דוד טבצ'ניק וסבא רבא שלי, שמשון פלדמן זיכרונו לברכה, בהקמת קרן ויינר פלדמן להפצת הספר והערכים היהודיים. סבתא שלי תמיד נכחה ותמכה בעבודתם של כלל המשפחה. כיום היא ממשיכה את מורשתו של סבא על ידי תמיכה בכל אותם המוסדות, כולל אוניברסיטת בר אילן, אליה תרמה לשם בניית בניין מדעי המחשב שנחנך לאחרונה, וכן למעבדות בבניין הנדסה הנבנה בימים אלו. רק לפני 3 ימים הוענק גם לה תואר דוקטור לשם כבוד, השלישי במשפחה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שכוח ובעזרת השם נצליח. הצלחנו. אנחנו הרגשנו איזשהו צורך להכיר אתכם ושתכירו אותנו, ולכן רצינו באיזשהו מפגש קצת יותר אינטימי. אני זכיתי גם ללמוד במקום היקר הזה. פתחתי את דלת בית המדרש ביום הראשון שהגעתי לפה, וזה שווה אותי לראות שבית המדרש הוא לא כולו אותו דבר. כל אחד היה משהו אחר, וזה היה כל כך יפה לראות את כל עם ישראל יושבים באותו מקום, באותו אולם, לומדים ביחד בחברותות, אחד מדבר עם השני וכו' וכו', ויש להם מכנה משותף אחד, והוא תורת ישראל, היא מאחדת את כולנו. משפחת פלדמן רואה יחד איתכם, חברים היקרים של סגל הבכיר של הרבנות הצבאית, שיש לנו את האפשרות. אני יודע, אני מכיר את המשפחה, הם מאושרים שהם יכולים להיות שותפים לדבר רציני, אמיתי, שיש לו עתיד. verdad? נכון. כל טוב, תודה רבה. שמחות שירבו בישראל. אמן, אמן. גברת.